אדם שרוצה להתגבר על היצרים שלו, בכלל באופן כללי, כל דבר בעבודת השם יתברך, הוא צריך עזות לקדושה. צריך להיות עז, להתגבר, לקפוץ למים. כל העניין של עבודת השם יתברך, זה לא מגיע לך רגל על רגל, טוב, ככה אני עושה ככה. בן אדם צריך שיהיה לו עזות, כמו שלהבדיל, בדיוק בקצה השני, שאדם עושה עבירה, וצריך איזה אומץ, חס וחלילה, הוא רוצה לגנוב. יש גנבים מטורפים. מסוגלים לעשות דברים, פשוט לא סופרים אף אחד. כמו שיש בסטרא אחרא, בכל הצד הרע, צריך עזות בסטרא אחרא, גם בצד הטוב צריך עזות לקדושה. בן אדם צריך לדעת, אני לא אכפת לי מה שחושבים עליי, מה אומרים עליי, מה צוחקים עליי. אני עכשיו החלטתי לעשות מצווה, לשמור שבת, להניח תפילין, שיצחקו עליי כולם. זו ההחלטה שלי, אני הולך על זה בכל הכוח. חייב עזות לקדושה בשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, אין מה לעשות. תהיה אז כנמר ורץ כצבי, לעשות רצון אבינו שבשמיים.